שלום חברים וחברות, ידענו כל הזמן שזה יקרה וזה עכשיו רשמי. יוסי דייטש מיהדות התורה התמודד על ראשות העיר ירושלים. אני מכיר את יוסי שנים רבות ומעריך אותו על פועלו, אבל הוא פוליטיקאי טוב שמייצג מגזר חרדי בלבד. מעתה יש שתי בחירות ברורות לתושבי ירושלים. ראש עיר ממלכתי שידע לעבוד בשיתוף פעולה עם כלל המגזרים, וראש עיר סקטוריאלי שמסתכל על האינטרס המגזרי שלו בלבד. משה ליאון וזאב אלקין מנסים לסגור דיל פוליטי עם החרדים בכל כוחם. עכשיו, כשיוסי דייטש נכנס לתמונה, הם הופכים להיות לא רלוונטיים. אין להם בסיס תמיכה אמיתי ועמוק בציבור הציוני. נגמר הזמן למשחקים. מספיק עם הדילים, מספיק עם הקומבינות. אני קורא לכל המועמדים בציבור הציוני להתאחד. ליוסי חביליו, לרחל עזריה, לאבי סלמן. נוביל את ירושלים לניצחון. הצטרפו אליי כדי שנשמור על ירושלים של כולם.